הסדר מרכז של שירות מקוצר למי כתלמיד ישיבה, תלמידי הישיבה, ראוי לעשות זאת, האם שירות 3 שנים ולכתחילה, או שלכתחילה ילמדו כולם יותר שנים והתגייסו לשירות מקוצר למעט יחידים. תשובה לשאלה הזאת, זה כמו ששואלים ילד, מה אתה רוצה לעשות כשתהיה גדול? עם ישראל, לא כולם אותו דבר. יש אנשי תורה, ויש אנשי עבודה. גם אנשי עבודה צריכים לקבוע עיתים לתורה. וגם אנשי תורה צריכים להתפרנס בכבוד. אנשי עבודה, יש הרבה עבודות, בין השאר עבודת הצבא. ואנשי תורה, יש עבודות של תורה, כמובן, גם צריכת לצבא. צבא זה חובה אישית. כמבואר בתורה, מבין 20 שנה ומעלה וכולו. בהתחלה, רבינו הרב ציודה אמר שתלמידי הישיבה שילכו רק למלחמה ולא לשירות. סדיר, שירות סדיר יסתדרו בלעדם. במלחמה, כל אחד חיוני. אמרו לו, זה בלתי אפשרי. אמר, טוב, אז ללכת לצבא, הזמן המזערי. אני לא יודע, אז אחרי קום המדינה, אפשר היה חודש בשנה, בין הזמנים. בין הזמנים. ולא לגלוש מבין הזמנים. טוב, אחר כך, ועכשיו היום המציאות היא לא כזאת. אבל צריך ללכת, המינימום, כי עבודתו זה תורה. איש על מחנהו ואיש על דגלו. יש אדם עבודתו להיות רופא, יש אדם הוא לא רופא. כמובן הוא צריך ללמוד 10 דקות רפואה מונעת, אבל זה לא המקצוע שלו. ומה? עיין שיחות הרב ציודה, תורה וצבא, בכרך ארץ ישראל, פגישה של הרב ציודה וראשי הישיבות עם ראשי הצבא. ראשי הצבא אמרו, צבא זה חשוב לאומה, פיקוח נפש וכו' וכו'. אחר כך דיברו אותם עם הישיבה, אמרו, התורה מצילה את האומה, מגנה ומצלה, מגינה ומצילה וכו'. בסוף דיבר הרב ציודה. ראשי הישיבות ישבו מצד אחד, ראשי הצבא ממול. הרב ציודה הוא התיישב בצד של ראשי הצבא. אמר להם, תראו, כולנו באותו צד. כולנו רוצים טובת המדינה. אבל מדינה זה לא די עבורה אנשי משק ואנשי נשק. מדינה צריכה גם אנשי רוח ואנשי אמונה. שכולם יהיו אנשי משק ונשק, לא עולה על הדעת. ושכולם יהיו אנשי רוח ואנשי אמונה, גם לא עולה על הדעת. צריך לעשות חשבונות צודקים. הוא לא פירט, ולהסתדר בינינו. ולכן, מי שלומד תורה, ש...
שירות מקוצר, באופן מזערי. מי שלא לומד תורה, 3 שנים, אולי 5, אולי גם יחתום קבע, למה לא? זה הכרחי, זה הכרחי. אגב, פעם בארץ היה נחל, נוער, חלוצי, רוחם. שירות צבאי מקוצר, ושאר הזמן, בקיבוץ, לעבוד בקיבוץ. כי הקיבוץ בנוי בצורה כזאת, שבעונה הוא זקוק לכוח אדם מתחלף. אז מה? במקום מקצרים את הצבא בשביל הקיבוץ, אבל אתה צריך קיבוצים בארץ. אתה צריך חקלאות. זה הכרחי הדבר הזה. וכן הלאה. יש כאלה, הוא נגן. טוב, אז הוא ינגן בצהל. נו באמת. אתה חושב לנצח את האויב עם נגנים? אבל צריך גם אנשים שנגנים, שנגנו וכולו. איש על מחנהו ואיש על דגלו. פעם יש לוויים, שוערים ומשוררים. שוער ששירר חייב מיטה. משורר ששיער חייב מיטה. אחד הגיף את הדלתות, בא משורר לעזור לו, אמר לו, אני מן השוערים, אתה מן המשוררים. אז יש 2 סוגי נשמות. איך אדם יודע? מה הנשמה שלו? זה הנושא שלנו. במשך הזמן, הרי כולם צריכים ללמוד קצת בישיבה. 1, 2, 3, כל המרבה הרי זה משובח. כדי שיתקיים כל בנייך לימודי השם. ואחר כך הוא מכריע מה לעשות בחיים. עד יש שאלות, ומי שלומד רק 10 שנים, כן ילך להסדר מרכז. כן, 10 שנים, זה גם תלמיד חכם. זה לא תלמיד חכם 20, הוא 30. זה גם. ומקווים שגם אחרי הישיבה הוא ימשיך ללמוד. גם תלמיד חכם 5 שנים, זה תלמיד חכם. פעם זה לא היה שום דבר. כי ברוך השם, היו באומה הרבה לומדי תורה. עכשיו המצב הוא דל, דל לצערנו. לפעמים אני מדבר עם נוח חילוני, הוא לא יודע מי זה אברהם אבינו, הוא לא יודע מי זה דוד המלך. פרופסור לספרות באוניברסיטה, תואר 3, 8 תלמידים, טקסט של עגנון. עגנון כותב, אברהם, אבינו, כך וכך וכך. פתאום נפל לו אסימון. הוא שאל, מי זה אברהם אבינו? אמרו לנו, אבא של עגנון. אברהם אבינו. לא ידעו, תואר 3, מי זה אברהם אבינו? אחד ידע. דרוזי, זה חסרים פה תלמידי חכמים. עיר הקודש, תל אביב, ריק. עכשיו אני בא מפגישה, להקים גן ילדים דתי בתל אביב בשביל ילדים חילוניים. ויש הורים חילוניים שמסכימים. למה אתה... הוא כבר קיים, בממדים קטנים. למה ההורה החילוני מסכים? הוא אומר, אני לא למדתי כלום. אני רוצה שהילד שלי בגן ילמד אותי. כן? מה המינימום של שנים בישיבה לעשות את זה?
אני לא יודע את החוקים, יש חוקים. תעשה כמו החוקים. מה אני אגיד לך? חשבונות צודקים. זה גם ישיבות הסדר. שנה וחצי צבא, שלוש שנים ישיבה, משהו כזה. למד שלוש שנים בישיבה. הוא קצת תלמיד חכם. יחסית לדור. הכל יחסית. היו גם דורות מאוד דלים. רב הזדמן לבבל. אישה אחת אמרה לשנייה, שכחתי, כמה זמן צריך לבשל את הבשר עם החלב כדי שיהיה כשר? הוא אמר, יש לי עבודה פה. היו קהילות ברוסיה, בזמן הראשונים, כולם ריקים, חוץ מאדם אחד. היה רב, מועל, שוחט, מלמד תינוקות. אדם מאוד דל, אבל הוא החזיק את כל הקהילה. זה תשובות בגלל שאנשים תורמים כסף בבית הכנסת, רוצים, ולא, לא לתרום לו לבית הכנסת, לא. אם אין, לא תורמים לו ולא מחזיקים אותו, הוא גמור. כל הקהילה גמורה. אז היו גם מצבים כאלה. אם כן, גם מי שלומד שלוש שנים תורה, זה רציני מאוד. אז הוא הולך פחות צבא. מה יש? האם ספרדי מעידה מסוימת? מרוקאי, טוניזאי. צריך לחפש רב מעדתו ענייני הלכה. או שיכול לשמוע לרב ספרדי מעדה אחרת. הוא גם יכול לשמוע רב אשכנזי או רב תימני. כל הרבנים יודעים כל העדות. חוץ מפרטים קטנים. הם יודעים את הכל. למה? כי זה בלימוד. רואים מה כתוב. לכן הוא יכול לשאול מי שהוא רוצה. אם הרב הטוניזאי לא מכיר את הפרט הזה של המרוקאים, אז הדבר הזה, הייחודי, הוא מתעניין. בסדר. אז פעם בשנה, אני שואל את הרב צוברי. ועוד שנה אני שואל את הרב צרויה. כי אני לא מכיר את הפרט הזה. אבל ודאי. זה דבר משני, כל הדברים האלה. 99% זה אותו דבר, ומה שלא אותו דבר, זה דברים משניים. קידוש לבנה, שלושה ימים או שבעה ימים. לא סיפור. יש לי בן דוד גוי. כיצד להתייחס לזה? האם להתעלם ממנו? הרי אין לנו כל קרבה משפחתית. מצד שני מתייחס, זה ייראה כאילו אני מביע הסכמה להתבוללות, דודי. נכון? צריך. הוא סתם גוי. הוא לא משפחה שלי. הוא סתם גוי. אני לא מדבר, מדובר ילד קטן, בן חצי שנה, מה הוא השם? אז צריך לחבק אותו, נשק אותו. אולי הוא יתגייר ויסתובב גוי אחד פחות בארץ. אבל אם לא, שום דבר.
השאלה הקשה היא, מה לעשות אם הבן דוד שלך היהודי התחתן עם גויה? או להפך, לנתק קשר או לשמור קשר? תלוי בתוצאות. אם ניתוק קשר זה יקרב אותו, לנתק קשר. ואם זה יקרב אותו, קשר. לא יקרב, לא קשר. קשר, תראה מה יותר מועיל. לא פילוסופיה מופשטת. מה מועיל? אני מכיר הרבה אנשים. הבן, בת שלה, התחתן עם גוי, ושמרו קשר. ובסוף, התגרשו. ממילא הרבה מתגרשים. פה עוד יותר. כי יש הבדלים וכולו. אז יהיה לו לאן לחזור. אני מכיר. בחורה, לא מכיר אישית, סיפרו לו. התחתנה עם אחד, גוי מקסיקני, שהיה מנגן בחוף בן יהודה. איך קוראים לזה? טיילת. מה? מדרחוב. מדרחוב בן יהודה. ההורים נתנו לשניהם דירת ספח תחת הדירה שלהם כמה שנים, וכולם ידעו, יישוב קטן, לא אכפת להם. ובסוף באמת הם התגרשו או לא זוכר מה. תלוי במציאות. כמה זה נפוץ, לפעמים צריך לדפוק על השולחן, שלא יקרה. באמריקה זה אסון עולמי. פה זה נדיר, 0.4%. באמריקה זה 56%. ניסו את הרובד, וזה עוד מצב טוב. יש הרבה ספרים נכתבו באנגלית. How to stop an intermarriage. איך לעצור ניסו את הרובד. פה זה נדיר, אבל צריך לעמוד על המשמר. ולא... קשה מאוד. יש כאלה קשה... מה זה הסיפור? אחד אמר לרב אלישיב שהוא רוצה לנסוע לחוץ לארץ לחתונה של הבן דוד שלו שמתחתן עם גויה. אמר לו, בשום פנים ואופן לא. מתחתן עם גויה, תלך לחתונה. הלך לבן דוד, אמר, אם אתה מתחתן עם גויה, אני לא בא לחתונה. בן דוד בלב ונפש קרובים. אחרי שנתיים, אני מתחתן עם יהודיה. הלך על הרב ישיב, אני יכול לנסוע? לא. אסור לצאת מחוץ לארץ. גם בשביל חתונה. אבל, במיוחד בשבילי. לא מעניין. אסור לנסוע חוץ לארץ. בשביל דבר כזה. אז אפשר לפעמים לעצור. רב אחד. סיפור אמיתי. במרסי, אחד בקהילה, הוא רצה להתחתן עם גויה. דיבר אליו, דיבר. דיבר על הקירות. טוב, אין בעיה. אסדר לך חופה בקידושי. אבל לפני כן, תבואו להתברך אצלי במשרד. הכניס אותו למשרד, סגר את הדלת עם מפתח, ונתן לו להתייבש שם. ובחופה מחכים. מקלה יוצאת מן הכלים, וכולם יוצאים מן הכלים. בסוף שחרר אותו, הוא בא, אמרה הקלה, ככה אתה מתנהג,
יהודי מלוכלך? אמר הרב, תודה רבה. התגלה מה היא חושבת. סיפור אמיתי. צריך אומץ לעשות את זה. וכשהייתי קטן, ראיתי מחזמר. כנר על הגג. זה מבוסס על הספר טוביה החולם של שלום הלכת. זה המחזמר, תורגם בכל השפות, כולל ביפנית, הכי מפורסם בעולם. הבת שלו מודיעה לו, אני מצאתי חתן, אני מתחתנת. מה? את מחליטה? אם את מתחתנת? אני מחליט. מה זה? איזה דור? חצוף. את לא מתביישת? כועסת, כועס עליה. בסוף הוא אומר, מצד שני, בחור ירא שמיים, מידות טובות, עובד טוב. מה זה טוב. הבת השנייה מודיעה לו שהיא מתחתנת עם כופר, אתאיסט, קומוניסט, יהודי קומוניסט. מה? כופר, אוכל טרף, לא מתפלל, לא תפילין, לא ציצית, זה לא יכול להיות, וזה צועק עליה. מצד שני, בחור אידיאליסט, מידות טובות, מוסר נפשו. מה זה טוב. הבת השלישי, היא מתחתנת עם גוי. מה? איך אפשר להתחתן עם גוי? אוי ובוי, אוי ובוי, צועק עליה. מצד שני, ואז הוא אומר, אין צד שני, אין צד שני. לא כל דבר יש צד שני. וזורק אותה מן הבית. נכון? לפעמים זה מה שצריך לעשות. אין צד שני. הקיצור, אבל לבן דוד הגוי זה לא, שיהיה בריא, זה לא, הוא גוי. טוב, עד כאן.